כן, מה קורה חברים? כאן שוב אני, עזרא. היום אנחנו בפרק חדש, דרך אגב יום עצמאות שמח לכולם. היום בפרק שלנו, בגלל יום עצמאות החלטתי גם לקנות כוסות שדומות לדגל שלנו. נכון, יש לי את הפרוס 2 של וויליאם מורל. הן ממש טובות, אבל לא יודע, אלה קצת הרסתי אותם, שברתי חלק וזה, ולכן אני לא... החלטתי לקנות סט חדש. פרוס 2 של וויליאם מורל חדש, ייי! אוקיי. ממש לפני כמה דקות קניתי אותו, אני לא ממש אגיב אליהם, כי הרבה ממש השתמשתי בפרו האלה. כשזה חדש זה הרבה יותר יפה. אוקיי, בואו נתחיל. נתחיל עם 333. גרוע, אני אנסה עוד פעם. שתיים 862. אוקיי. 363. אוקיי, בלי להוריד את 3, שזה 3,400. זה סקאץ' גמור. אני רוצה לעשות עוד פעם. אוי, באמת. תשע 300, בסדר, לא משנה. נעשה מחזור מלא. אני גם לא ממש רגיל לכוסות, הרבה זמן לא השתמשתי בזה של וויליאם מורל. אז בסדר, אני בינתיים מתרגל. לא. ממש לא רגיל, אבל הן טובות, זה פשוט טעויות שלי אני עושה פה. אוקיי, 14 שניות עם מלא פרמבלים וסקאצ'ים. זה פעם אחרונה ו... לא! 13. אוקיי, הודעה חשובה שבאתי גם להגיד. רגע, בוא נגמור. זה היה פרוס 2 של וויליאם מורל. הודעה חשובה שעוד רציתי להודיע. בעוד 1.5 שבועות, משהו כזה, בל"ג בעומר, הולך להיות תחרות ידידותית. עכשיו, מה זה אומר? ש45 סטאקרים מרחבי הארץ, מי שכמובן נרשם, אני הייתי אחד מהם, הספקתי, בין ה-15 האחרונים, אבל הספקתי, ואני נראה לי כבר, זה נסגר ההרשמה, אבל מה שעכשיו חשוב, זה שאני אהיה שם, ואני מקווה, מי שיגיע שיכתוב לי בתגובות, יהיה ממש כיף.
והרעיון הוא נקבל חולצות, מדליות, יהיה ממש כיף. תחרות, רק אי אפשר לשבור שם ממש שיאים רשמיים, כאילו ארציים. בסדר? אז יאללה, נתראה שם. מי שמגיע, שיכתוב פה למטה. ממש פה, רגע, לא, לצד. נו ילד, לצד. אוקיי, יאללה, לא משנה, ביי.